היהדות היא הדת המונותאיסטית הקדומה ביותר. אברהם, יצחק, יעקב ומשה נחשבים לאבות האומה של הנוצרים והמוסלמים כאחד. הגדרת היהדות היא רחבה וכוללת דת, לאום ותרבות. אין בכלל דבר כזה היהדות. כמו שתשאל אותי, מה זה הפילוסופיה? כל הזרמים שקיימים כמעט בעולם נמצאים ביהדות. היהדות זה הכל, היא חובקת הכל. היא נותנת לי דרך לפגוש את הבורא. היהדות היא תורת חיים. כל התורה היא מורכבת שווה בשווה בין המצוות שבין אדם לבין השם ובין המצוות שבין אדם לאדם. מה שהתחדד לי במגע עם כל הדתות, שאנחנו באמת עם הספר. אנחנו מסוגלים כל החיים שלנו ללמוד מהספרים. עשרות בחורים יומם ולילה יושבים ולומדים מספרים. וזה דבר שהוא באמת מאוד אחר. היהדות מכבדת את הגויים האחרים ללכת בדרכם. אפילו אדם שרוצה לבוא ליהדות, אנחנו אומרים לו, מה ראית? בשביל מה לך? העם הזה סובל, העם הזה רדוף, יש לו הרבה הלכות. במשך חג הסוכות לוקחים תרוג, לולב, ערבה והדס, מחברים את כולם לאגודה אחת, מקשרים את כולם, מנענעים 3 תנועות למערב, לדרום, לצפון, למזרח. אנחנו מתפללים שתבוא רוח טובה, שתבוא גשם טוב, שתבוא ברכה על כל העולם, על כל העמים. זה היום שמבקשים על המים. בזמן שאתה צועק, אז ההרגשה היא שאתה חופשי. אתה חופשי עם הקדוש ברוך הוא. ישנו מדרש שגוי אחד אומר לאחד מחכמי ישראל, לנו יש חגים ולכם יש חגים. יש יום אחד שהוא חג לשנינו, יום שיורד גשם. הצורך בחיים, בגשם. כולנו רוצים לחיות.